להתנצל זה גם מביך אפילו. כדי לעמוד פה לדבר זה קצת... יותר מקצת מביך. לפני קהל כזה קדוש, לפני הרב, לפני הרב בוטש, לפני הרב בן דנן, הרב שלמה. מה נאמר? אבל אין שום ספק שזה מה שצריך לעשות. זאת אומרת, כל מה ששמעתם עכשיו מהרב, שצריך להאמין אמונה שלמה שבדע יפקון נגלותא ברחמה. באור הזה שנמצא פה, קודם כל להאמין בכוח של האור הזה, התורה הזאת, וגם להאמין בעם ישראל שהאור הזה מעורר אותו. כי אנחנו יכולים להאמין שהאור הזה מסוגל להביא גאולה, אבל עלולים לחשוב, הם שם כל כך רחוקים שזה לא ייגע בהם. עלולים לחשוב מצד שני, לא, יש להם נשמות גדולות ויגע בהם הכל, אבל אני לא רואה משהו פה שמסוגל להעיר אותם. או אולי יכול לבדם לומר, כן יש משהו באור הזה שמסוגל להעיר, וכן יש בהם משהו שמסוגל להעיר, אבל אני לא זה שראו להיות האדם שיביא את זה. בכל אחד מהמניעות האלה, מיותר לומר שזה מניעות שלא באות מהמקום הנכון. זאת אומרת, אנחנו צריכים להאמין שכשכתוב בספרים שזאת החוכמה היא תביא את הגאולה, אז זה באמת כך. ובאמת כל מי שהיה מחובר לתורה הזאת, הוא זכה להביא גאולה לעולם. אם זה תלמידי הגאון מווילנה, ואם זה תלמידי הבעל שם טוב, ואם זה תלמידי הרב בן איש חי, שהרב בן איש חי שלח אותם פה לארץ, לפני מלחמת העולם הראשונה בכלל. מתלמידי רבי יעקב אבוחצירא, שהבין כבר בתפרש למתת, שזה מה שצריך לעשות. מתלמידי אור החיים הקדוש, שמבינו שמכוח התעסקותם בתורתו של הארי זל, שצריכים לקום, לעלות לארץ ישראל. קומו ונעלה ציון. וזה... הקשיים שעמדו בפניהם, הם לא נתפסים בכלל. אנחנו בכלל אין לנו שמץ מושג על מה שאור החיים הקדוש עבר פה. מה שהרשש עבר פה. כל מי שלמד פה בבית המדרש הזה, בעיר הזאת. אבל מה הם היו מלאים באור הגדול, ובפועל הם אלה שעשו את הכל עוד לפני שהייתה העלייה הראשונה. הם אלה שדחפו את הכל מתוך הדבקות שלהם בעץ החיים, בתורה הפנימית שלו, של הארי, של רבי שמעון, של משה רבנו למעשה. ואנחנו צריכים להמשיך את האור. לא יכולים בשום אופן לבוא לומר, הם עשו את שלהם, ואנחנו נשב פה ונתחמם מאורם. זה ממש לא עולה לדעת דבר כזה. יש עלינו שליחות בדור הזה. דור, ודרישותיו, לכל דור יש את הדרישות שלו.
והדרישה של הדור שלנו היא מאוד פשוטה. הרב אמר, צריך אומץ. הרי זה מה חסר להם לרגלים. הם האמינו בהשם, זה לא שלא האמינו בהשם, הם האמינו בהשם. הם גם אומרים, טובה הארץ מאוד מאוד. רק יש בעיות, יש ענקים, אנחנו לא, חזק ממנו. כשאומרים חזק ממנו, כולנו מכירים את הפשט וכולנו מכירים גם את דברי החכמים. אך בהשם אל תמרודו. לא מרדנו בהשם, אמרנו חזק ממנו. כשאתה אומר חזק ממנו, זה בהשם אל תמרודו. מי שחושב שזה לא אני ולא עכשיו, וזה לא יעבוד וזה לא עובד, אז אמרו לו, רק בהשם אל תמרודו. זה מירידה בהשם. כי אם השם אמר לך, אם השם הביא אותך, אז זה אתה? אז זה העבודה שלך? ואנחנו בדור שבו זכינו, זכות שאין כדוגמתה. בדור שאנשים במסירות נפש עלו פה לארץ, יישבו את הארץ, בנו את ירושלים, בונים את ירושלים. אנשים של מסירות ומורה. ממש בלי שום מי שכופה אותם. האמינו ועלו, האמינו ובנו, האמינו ויצאו, האמינו ושחררו את ירושלים. ממש תיקון עצום לאותו חטא מרגלים, שבחיית הדורות. ומה שנעשה עד היום זה קודש קודשים. אבל יש מה מהיום והלאה. איך ממשיכים את המשימה? אז רבותינו הגדולים, כל אחד בדורו עשה את המסירות העצומה שלו כדי להקים שכינתא מאפרה. יש את המסירות שלנו, אנחנו יושבים פה, שצריכים אנחנו להקים שכינתא מאפרה. בספרים שיש לכם פה על השולחן, באור הגדול שנמצא בספרים האלה, בקדושה העצומה שנמצאת בבית המדרש הזה, בנשמות הגדולות שנמצאות בבית המדרש הזה, בכוחות שלהם שנמצאות פה ונמצאות בתוך כל אחד ואחד. יש לנו שליחות. אף אחד לא יכול לעמוד בחיבוק ידיים. אני אספר לכם איזשהו סיפור. מה שהזכיר מקודם הרב, על זה שאדם לומד את התורה הגדולה וכשהוא מלמד, הוא לא מלמד את עשר הספירות, הוא מלמד פשט, פסוקים. הרב עליו השלום היה מלמד פסוקים, הוא לא היה... לא זוכרים שהוא היה אומר כתוב בעץ חיים, כתוב בכתבי הארי, כתוב בזוהר. הוא אומר במקרה הטוב, כתוב באור החיים, כתוב רש"י אומר. מה אומרת? סיפר לי פעם הרב נחשון כהן, סיפור ארוך, אבל סיכומו שהרב הגיע אליהם באקו, ויש שם קהל גדול, אספו אותו במקום גדול שם באקו. למחרת שאלתי אותו, הרב, איך היה? אמרו לי, מעמד הר סיני. אמרתי לו, תספר לי מה נאמר במעמד הר סיני. אז הוא מספר לי, זה לא נשמע כמו מעמד הר סיני. אמר לי, אמרתי לו, אבל זה לא, אמר לי, אתה לא מבין, האם היית שם, היית מרגיש מעמד הר סיני. הבנתי בדיוק מה הוא אומר. שכשאדם נמצא בדבקות בהשם, וכשהוא מדבר, אז
אז ככה דברים נשמעים. דברים נשמעים בצורה כזאת. ככה היו מספרים, בן איש חי, שעליו נאמר, תמיד הרב היה מזכיר, ששכינה מדברת בתוך גרונו. אז כל התלמידים פה צריכים להגיע למדרגה הזאת, ששכינה מדברת מגרונם. אמרת ברכות, הרב שלמה. אז נעשה את זה ברכה. זה מה שצריך, צריך להתעלות ולהזדקך ולהידבק בצדיקים הגדולים. פה אתה יושב במקום של הצדיקים הגדולים, אנחנו נמצאים במקום של הצדיקים הגדולים. האמת היא, הרב, כשעליתי במדרגות, הרגשתי מה שאמרת. מה שהרגשתי זה במדרגות פה, זה... כל מדרגה פה זה, לא יודע, איזה ייחודים ייחדו עליה. אבל באמת זה מקום של... מקום אש להבת של הבת. ובזכות הדבר הזה, לא כמו שעם ישראל פחד במעמד הר סיני, וטש כוחו של משה. כי באמת השם אוהב אותנו, הוא לא שונא אותנו. המרגלים אמרו בשנאת השם, אבל זה לא נכון. השם אוהב אותנו אהבת עולם. אומר להם משה, למה אתם מפחדים? זה בשבילכם. כל התורה הזאת, כל האש הגדולה שהם ראיתם, זה לבעבור נסות אתכם באלוהים. ולבעבור תהיה ירתו לפניכם לבלתי תחתיו. כל מה ש... הכל זה לכבודכם. זה שאתם תהיו ככה. שאתם תהיו מלאים מהאור הגדול הזה. כשאתם תהיו מלאים מהאור הגדול הזה, אז וראו כל המארץ, כשם השם נקרא עליך ויראו ממך. צריך לא לפחד. לא לפחד, לדעת. לא לפחד לא מעצמנו, לא לפחד מהם. וגם לא לפחד. קשה לומר לא לפחד מהתורה הגדולה הזאת, אבל... לא לפחד מ... זה גילו ברעדה כזה, זה... כן, כן יש פה רעדה, יראתו על פניכם, אבל זה יראה מלאה אהבה. לכן משה רבנו מיד אחרי שבני ישראל רועדים מפחד מהאש הגדולה, אומר להם את פרשת שמע ישראל, ואהבת את השם אלוקיך. אני רוצה שתעבדו את השם מאהבה. לא לפחד מאש הגדולה. למרות שהקדוש ברוך הוא אומר, מי ייתן ואל לבבם זה איתי ליראה. משה לא מקבל את ההסבר הזה. משה רבנו אומר, בוקר וערב תגידו קריאת שמע ועוררו את האהבה. שכל המצוות יהיו מתוך אהבה. אז יתקיים בכם למען ירבו ימיכם ובניכם על האדמה. ואנחנו צריכים באמת להגיע למקום הזה של... וזה כנראה מגיע מתוך הברכה שקודם קריאת שמע. כשאומרים אותה בבוקר ובערב, אהבת עולם, אהבתנו השם אלוקנו. להבין שבאמת השם אוהב אותנו אהבת עולם, מתוך זה, והאר איננו בתורתך. ראיתי, כותב אחד מהפרשים של הגר"א, והאר איננו בתורתך, זה התורה הזאת. ממילא נגילה ונשמחה בישועתך. צריכים את האור הגדול של התורה, שמתוך כך, יש לכם מביא לנו ברכה מארבע כנפות הארץ, שובר עולגים מעל צווארנו, הולכים למראה קומית לארצנו, כי באנו בחרתם, כי רבתנו מלכנו, זוכים ל... ואשא אתכם הכנפי נשרים ואביא אתכם אליי, וכי רבתנו מלכנו לשמך הגדול, באהבה.
שיקידו שהשם גדול. אז צריך גם תפילה בשביל זה, שנזכר להארת פנים. גם ראיתי באותו ספר שהוא כותב שבאמת כל הלימוד הזה זה רק הכנה שלנו. בסוף זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. ושהפסוק אומר, ונשמת שדי תבינים. וכמו שמשה רבנו מתאמץ והרי שהוא נותן לו את התורה. אנחנו פותחים פתח כפתחו של מחט בלימוד שאנחנו עומדים פה וזוכים לעזר השם יתברך שיפתח פתח כפתחו של עולם. מצחים פה הרבה תפילה. הרב הזכר אבא עליו שלום, אתה תמיד היה אומר, זה כל תורה חייבת את התפילה, שידע באמת לא ברכו בתורה התחילה, הפסידו. אנחנו כן צריכים לברך בתורה התחילה כדי להתפלל וגם לדעת שבסוף אנחנו, אילולא שהקדוש ברוך הוא נותן את התורה היום, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום. חכמינו אמרו שלא יהיה בעיניך כאילו מכתב ישן אלא מכתב חדש. אבל הפשט פשט, השם מצווה אותנו היום. וכשאדם לומד, זה אומר על זה הרבי אלעזר הזכרי, הם שמוע, תשמעו למצוותיי. אם אתה שומע את מה שכתוב בספר, תזכה בשמיעה הפנימית לשמוע את דבר השם. אתה עושה את ההשתדלות שלך לשמוע מה שהרב אומר לך בבית המדרש, מתוך כך אתה זוכה שבאוזן הלב אתה שומע את דבר השם, כל השם בכוח, אתה שומע את הדיבור האלוקי. אז זה ברכה, כמו שהרב שלמה אומר, צריך שתזכו לשמוע את דבר השם. דבר השם זה הלכה, יזכו לשמוע דבר השם, מה השם, מה השם לוקח להם? שואל מי אמך. אני רק רוצה לומר לסיכום, הרב עליו השלום תמיד היה מזכיר את מה שכתוב במשנה על פרקי אבות. הלומד על מנת ללמוד, זה זוכה ללמוד. הלומד על מנת ללמד, מספקים עדו ללמוד וללמד. זאת אומרת, הרב היה מביא שם את הפירוש. שאומר, יש גורסים, הלומד על מנת ללמוד, אין מספיקים בידו ללמוד. מה זה הלומד? יש דבר כזה, אדם לומד תורה ללמוד? ללמד מה תלמד, מספיקים בידו ללמוד או ללמד. לשמור ולעשות. אנחנו צריכים ללמוד את התורה על מנת שתבוא גאולה לעולם. בשם ייחוד קודש ברוך הוא ושכינתה. כל דף, כל שורה, כל שיעור, הכל בשביל זה. על מנת ללמד, על מנת שבדי יפקו מגלות הברחנה. יש יכולת שהשם מזכה אותנו כולנו, אני רוצה לומר אתכם, אבל זה באמת אותנו כולנו, כל אחד ואחד מאיתנו, אין פה מי ש... לכל אחד יש לו את השפה שלו, יש פה מי שיודע לדבר ברחובות, מי שיודע לדבר בתל אביב, יש כאלה במקומות אחרים, כל אחד במקום שבו הוא נמצא, מודיעין, כל אחד במקום שלו. כל אחד במקום שלו, כל אחד במקום שלו צריך, התורה הגדולה הזאת, להאמין בה, להאמין שהשם זיכה אותו, אז הוא שליח, ולהאמין בציבור שהנשמה שלהם כל כך קדושה שמסוגלת לקבל את כל האור הגדול הזה. רק אומר איזה משפט, כבר אמרתי לסיום, אז זה סיום דה סיום. שמעתי אותו ממי שהיום שר הביטחון, גלנט, אמר את זה כשהיה עדיין
לפני שעשה, הוא אומר, דבר שהוא חזר עליו הרבה פעמים, הוא אומר, כל אחד פה שנמצא בארץ ישראל, לא משנה ימין או שמאל, הוא בן לדורות רבים של אנשים שמסרו את נפשם. לא להתבולל, לא להיטמע, לא לוותר על התורה, לא לוותר על המצוות, לא לוותר על הקשר להשם יתברך, שאם לא כן הם לא היו פה. הם היו כבר מזמן מתבוללים ונעלמים. ולהוסיף את הרב צריך לומר, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא נוצר חסד לאלפים. שכל אחד שמסר הנפש לפני 10 דורות, לפני 20 דורות, בין אם זה בגירוש ספרד, ובין אם זה בגירוש פורטוגל, או גירוש איטליה, או גירוש אנגליה, או גירוש צרפת, או כל אחד מ-100 הגירושים שהיו. כל הזכויות שלהם שמורות הדור הזה. שמורות לכל אחד ואחד מאיתנו. כמה הזכויות שמורות פה לכל אחד. לכל אחד בבית המדרש הזה, ולכל אחד בארץ ישראל. כמה זכויות, דורות של זכויות, דורות של תיקון חצות, דורות של תפילות, דורות של מסירות נפש לגדל ידינו לתלמוד תורה, של ויתור על כל הממון שבעולם, בשביל להיות רק בהשם יתברך, של סיכון נפש, בשביל להיות רק בהשם יתברך. כמה דורות? כל אחד, כל יהודי בארץ ישראל, כמה דורות של מסירות נפש. אין פה מישהו שלא זכאי להיות שליח של דבר השם, אם לא בזכות עצמו, בזכות אבותיו ואבות אבותיו 2000 שנה. אדם צריך להאמין בכוח הנפלא הזה, כוח שאין למעלה ממנו, בכוח של הדור הזה, של דור של מסירות נפש. אנשים מסרו את נפשם לא פעם ולא פעמיים. כל חייל שיצא למילואים זה מסירות נפש. כמה זכויות יש לעם ישראל בדור הזה, אם יכול בכלל לספור אותם. כמה מסירות נפש? כל לילה יש מסירות נפש. ואנחנו יודעים מה כוחה של מסירות נפש מיצחק אבינו. שגם אדם הולך למילואים וחוזר, זה עצמו מסירות נפש. כמה מסירות נפש בדור הזה? כמה מסירות נפש יש להם מתיישבים ביהודה ושומרון? שכל נסיעה שם זה מסירות נפש. ואנשים אומרים, אנחנו מוסרים את נפשנו בשבילך, השם יתברך. יכולים לגור בתל אביב, בחרנו לגור ב... מקום שבו אתה אמרת לנו, איזה מסירות נפש, איזה זכויות יש לעם ישראל, מי יכול בכלל לדבר עליהם? מי זה בכלל מעיז לדבר, לקטרג על עם ישראל, מי יש לו אומץ בכלל? מסתכל בנפשו, לדבר על עם ישראל. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. ובמקום הזה, כל אחד יודע שהדברים האלה הם אמיתיים, הם לא... המצאות, הם אמת לאמיתה. אנחנו מתפעלים, הרב, שמהתורה שהרב פה מלמד, התלמידים שיושבים פה, כל אחד יהיה אריה. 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 מינימום. אריה מינימום. לא שומעים פה, תאמין. אמן. אריה. אמן. אריה מינימום. אמן. אין עם כלביא יקום וכארי יתנשא. אמן. חייבים, מה זה? אין ברירה. כתועפות ראם לא. אנחנו יודעים מה זה תועפות ראם לא. כוח, עוצמה. יותר מהגג, וירום מהגג מלכו. הגג, אנחנו יודעים מה הכוח שלו היה. יותר מזה. ותנשא מלכותו. זה הכוח שיש לעם ישראל. רק צריך להאמין בו. נזכור שזה קיים, הקדוש ברוך הוא אמר, זה הוא אמר ויהי. נמצא בכל אחד ואחד, בתוך כל אחד ואחד מאיתנו זה נמצא. צריך לקחת את הכוח הזה, ולאחוז בו בכל נימי נפשנו, בכל מועדנו, בכל נפשנו, בכל כוחנו. לאחוז בו, ובעזר השם יתברך. תבוא גאולה לעולם, אמן ואמן.
עד שהביאו את הילד החמוד, אספר לכם מה שאמר הרב, שהוא מתרגש במדרגות. אני שמעתי את זה לפני 30 שנה מאביך, הרב מרדכי אליהו, שאמר שהוא כל מדרגה במדרגה שהוא עולה מתרגש, הרשש דרך פה, החידה דרך פה, הרוחם הקדוש דרך פה, הרב גדליה חיון דרך פה, התורת חכם דרך פה. אז הוא אומר, מה אני? אז אם הרב מרדכי אליהו אמר את זה, מה אני? מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נגיד? זכותם תגן על כל ישראל.